מצב של רגש מסוים. רגש או... רגש מסוים, ו... אז אתה, אתה אומר, מצד אחד צריך לבוא וכאילו לחקור את המחשבה שהביאה אותך, הביאה אותך לרגש הזה. אבל בעצם חקירת המחשבה היא מעין איזה משהו שאתה נלחם במצב הקיים. כלומר, אתה כבר נמצא בתוך הרגש הזה. מי נמצא? המחשבה לעולם לא נמצאת בתוך הרגש, תבינו מה קורה. לא, הבן אדם כאילו, אני מרגיש... בן אדם הוא מכלול מאוד פשוט של מחשבות ורגשות עם אנרגיה ופיזיות. בסדר? סגרנו את המכלול. רק אם נשאיר את זה מחשבות ורגשות, בפשטות, כן? מחשבה מזוהה עם הרעיון, יוצרת רגש. עכשיו הרגש נוצר, הוא כבר תחושה שקיימת בפני עצמה. המחשבה לא עם הרגש, היא ישר בהתנגדות לרגש. להיות בהתנגדות עם משהו זה לא להיות עם איתו. זה ההרגל שלה, היא לא רוצה את זה, היא רוצה משהו אחר. זה לא להיות עם משהו, זה להגיד, אני בא אליי חבר ואני אומר לו, לך מפה. זה לא להיות עם החבר, אני אומר, הולך מפה, לא רוצה שתהיה פה, למה אתה פה? די, אתה מעצבן אותי. ואני מדמיין שזה להיות עם החבר. לא, המחשבה בתגובה היא לא בכלל עם הרגש. כל מה שנדרש לעשות זה רק לזהות לרגע שיש את הרגש, עצם הזיהוי הזה, זה היה מספיק. עכשיו, לך תעבוד עם המחשבות, שיצרו את הרגש מלכתחילה, וכשתעבוד עם המחשבות ותשאל שאלות, לא תוכל להיות בתגובה לתחושה עצמה. וכשתפסיק הפעולה אפילו המנטלית ותחווה שקט, זה אחד עם התחושה גם ככה. זה להיות אחד עם התחושה, רק אז כבר אין כתלוג של רגש. עד לנקודה הזאת, בוא לא נדבר על להיות אחד עם התחושה. כי מה שהתודעה מדמיינת להיות אחד איתה, היא רק מתוך הרגל, בתגובה אליה. כן, אני בהיר. רק כשאתה חווה שקט, השקט הוא אחד עם התחושה, אין שם כתלוג של רגש. אז לא משנה מה התחושה. אבל אתה מתחיל במצב קיים, אתה מתחיל נגיד במצב שאתה בסבל. בסדר. איך אתה מוציא את עצמך מהמצב של הסבל? האם אתה מתחיל בזה ש... להגיד, זה המצב הקיים, אז אני אחיה אותו וישלים איתו ולא יתנגד אליו? בוא נהיה ממש ספציפי. מצב של סבל, איפה הוא נחווה? בתחושה. בתחושה. זה אומר בגוף הפיזי. כן. עכשיו, מה שקורה בגוף הפיזי, העובדה היא שזאת המציאות. כלומר, כל אדם, מה שהוא חווה בשדה של הגוף הפיזי, זה המציאות בשבילו, בין אם הוא מסכים איתה או מתנגד לה. זה לא משנה את המציאות. בסדר? זה אומר, זאת המציאות, עכשיו ההרגל הוא להתנגד למציאות, לעשות מניפולציה על המציאות. רק מה? התודעה תתחיל לשים לב, כל פעם שהיא מתנגדת למציאות, היא מפסידה כי היא נכנסת ליותר תגובה, זה לא משנה את המציאות עצמה. כן? עכשיו, אז מה נשאר? לעבוד עם המחשבה שהיא תתחיל לראות את המציאות כמו שהיא, ותראה מה גורם לה להיות בקונפליקט עם המציאות עצמה. זה מוציא אותה מהסבל שהיא יצרה לעצמה, בעצמה. אין צורה אחרת. כלומר, להשלים עם הסבל כמציאות, ואז... לא, הסבל, לא, המציאות אף פעם לא גורמת סבל. אבל זה המציאות הנכון. רגע, שנייה. כן. המציאות תמיד יותר אדיבה מהמחשבות על המציאות. נחזור עוד פעם להבנה. כל חוויה פיזית שנחווית בגוף, זאת המציאות. מה זה אומר? כאן יש לי כאב כרגע, טוב? זאת המציאות, נכון? עכשיו אני יכול... זה גורם לי סבל? כן. לא.
ברגע שאני רוצה שהכאב הזה ייענה, אני מתחיל לסבול. ברגע שאני לא רוצה את זה, אני מתחיל לסבול. אז מה היה יותר, מה יותר עדיף? הרצון שלי שמתווכח עם זה, או התחושה עצמה? התחושה עצמה לא יצרה לי סבל. היא לעולם לא יוצרת לי סבל. הרצון שזה יהיה אחרת, הוא מקור הסבל. רצון זה אומר... איך אבל אתה יודע שזה... באיזה עולם זה? מה? איך אתה יודע שזה... התודעה מקטלגת את זה. קודם כל היא מקטלגת, אחרי זה יש תחושה, ואז היא מגיבה לתחושה, שהיא קטלגה מההתחלה. כלומר, היא יצרה לעצמה מתוך הרגל, בגלל שהיא מאמינה שהיא זהות נפרדת, כגוף פיזי, היא אמרה, כואב, ואני חווה את זה, ואני לא רוצה את זה. עכשיו אני מתחילה לסבול. זה אומר, אם אדם רוצה להתחיל לצאת מהסבל, הוא חייב לעבוד עם מקור הסבל. מהו, המציאות עצמה, או המחשבות על מה שהתפיסה שתורגמה? אז עכשיו נחזור למה שכל אדם נאור יכוון. הוא אומר, אוקיי, זה נראה כתוצאה מבלבול שאתה סובל בגלל התחושה. רגש, כאב פיזי, רק אם תשים באמת לב, אתה סובל בגלל שאתה לא רוצה, בגלל הרצון אתה סובל. בגלל שאתה מאמין שאתה גוף פיזי, אתה רוצה הנאה ולא רוצה כאב, אז עכשיו כשהמחשבה מקטלגת את זה ככאב, אתה רוצה להיפטר מזה, ועכשיו אתה מתחיל לסבור. נכון? אז אם אתה רוצה לצאת מהסבל, על מה תתרכז? על המחשבה. יופי. מה זה אומר? לבחון אותה. אבל על המחשבה, על מהות המחשבה או למחשבה שאני סובל או לא סובל? אפילו תבחן, אני סובל, האם זאת האמת. המחשב... לא על המחשבה הראשונה שגרמה לי בסופו של דבר. לא צריך. הסבל. לפעמים אתה לא יכול לדעת איזה אמונה... גרמה לך לאותו תחושה פיזית שקטלגת כרגש. לא תמיד רואים אותה. לפעמים זה מצב שאנשים חולמים, הם לא זוכרים את החלום, הם מתעוררים ומרגישים, אני קורא לזה, מרגיש, כבר שכחתי את המילה, כמו חמוץ. חמוץ בגוף. חמוץ, עזוב אותי, אני חמוץ עכשיו. אני חמוץ, זה אומר... נחס כזה, מרגיש, רגש, לא יודע איזה מחשבות, עכשיו מה זה משנה איזה מחשבות? אני, כי ישר מופיעות מחשבות חדשות שהן בקונפליקט עם התחושה. עכשיו, אותם אני רוצה לבחון, רגע, ללא המחשבה הזאת מי אני. ללא תרגום ופרשנות של מה שקורה בתחושה, מי אני. ללא הזדהות עם המחשבות עכשיו שמופיעות, מי אני. ללא זה שתופס את התחושה, מי אני? ואם האדם, התודעה תוכל להיות מספיק ממוקדת וחזקה לחקור כל מה שעולה, לא יהיה לזה כוח. אז בהתחלה זה נראה מאוד חזק, זה הצפה, והיא מתחילה לעבוד עם ההצפה, כי היא לא מיומנת. ולאט לאט היא נהיית יותר מיומנת, והיא גם לא מתרגשת כשיש הצפה, אז היא צופה בזה. מחכה, ממתינה. כן? יש שיטפון, ממתינה, נגמר השיטפון, עכשיו נכנסת לחקירה. אין שום בעיה. בגלל זה לשבת בשקט, זה מהותי. זה מהותי. מה זה אומר? זה לא... עזבו מדיטציה, זה לעצור. לעצור ולהתבונן. כן? אז האנשים אומרים, מה זה? התבוננות פנימית, תקראו לזה, תשנו את השם. מה זה משנה? רק להתבונן על מה? על מה שגורם לסבל, שזה המחשבות. לא שום דבר אחר, לא איזה שום דבר מסתי, לא איזה מחשבות שהן אפילו לא אמיתיות. כלומר, אתה אומר, נגיד אתה קם בבוקר ומרגיש חמות. כן. עשרות פעמים, מאות פעמים קמתי. אני חושב שההורים שלי ידעו שבבוקר, מזמן, אני כבר לא זוכר, זה היה לפני כל כך הרבה גילים, שבבוקר לא מדברים איתי. תעזבו אותי, אל דברו איתי. למה? כי הייתי כל כך מזוהה עם המחשבות
שלא ידעתי אפילו איזה, שבבוקר אני בעצמי לא ידעתי איך להתמודד עם התחושה, ובכלל לא יכלתי לזהות איזה מחשבות היו בתגובה לתחושה הזאת. שנאתי את התחושה, הרי מי זה ששנא? זה שלא רצה אותה. ואז מה זה הציף בתוכי? עוד מחשבות שליליות, כן? שלא יכלתי אפילו לראות אותה, ובטח לא לשאול שאלות, כי בבית ספר בטח לא לימדו אותי זה. אז אם קם והגוף חמוץ, ואני מפרש את זה כחמוץ, בסדר, בוא נתחיל לעבוד עם החמיצות. כי החמיצות תתחיל לעלות במחשבות, השליליות, ולאכול חמוץ, כבוש, זה טוב למערכת העיכול. זה בקטריה חיובית. תאכלו את זה מספיק. תאכלו את זה, זה נהפך לנוכחות. זה נהפך למה? נוכחות. כי זה אשליה, נכון? זה מכסה על הנוכחות האמיתית. ברגע שרואים שזה אשליה, מה שנשאר זה נוכחות. אז זה לכאורה, זה אלכימיה. נהפך מכאב לזהב. מזבל לאוצר, לסוד האמיתי של עצמכם. כן, זה נותן... מה, לא להתחיל להתעסק מאיזה מחשבה זה הגיע, אלא קודם כל... זה ממש... נוריד את המחשבה שנלחמת נגד החמיצות. ואז כשאם תעלה איזו מחשבה שאולי גרמה לזה, אז כבר לתפוס את זה בזמן, לחקור את זה בזמן המחשבה, ולא בזמן שזה כבר רגש. נכון, אתה תראה שמה גורם לזה באותו רגע זה, אני לא אמור לחוות את זה, אני לא רוצה לחוות את זה, אני אמור לחוות משהו אחר, כל מיני אמונות סביב הדבר. אז הנה כבר זה אתה כבר מתעסק בגורם, שהוא גורם עכשיו, לא מה שכבר גרם והוא נגמר, הוא נעלם. ואז... זה הרובד הראשון שאיתו עובדים. זה אומר, אתה עובד עם מה שעולה, לא עם מה, אתה לא עכשיו מתחיל לחפש איזה משהו שהוא נעלם. כי מה שקורה, אתה תפספס את כל מה שגורם לך עכשיו להילחם עם התחושה. כן? ואולי לא תגלה שזה כבר בינתיים, הנה זה עולה. אני לא אמור לחוות את זה, לא רוצה לחוות את זה. זה לא טוב לחוות זה, אני אמור לחוות משהו אחר. אני עשיתי כל כך הרבה עבודה, איך זה יכול להיות שזה קורה, ומה פתאום אני חווה את זה, וזה בכלל אני, ואני חווה את זה, ואני לא אמור לחוות את זה, ויש אני שהוא נפרד, שהוא בתגובה, שהוא דמיוני, והוא אמיתי, חלום בינתיים, בעצם מחלום אחד עברנו לחלום אחר. אתה שואל את זה בצורה של, אני חמוץ, מי אני, אם לא הייתי חמוץ, כאילו, מי אני בלי החמיצות? אתה יכול בכל נואנס, בכלל, אני חמוץ, האם זאת האמת? בכלל עם שליליות, ראיתי שלמוסס שליליות בריכוז זה ישר לבוא עם כל השליליות. אני חמוץ, האם זאת האמת? אני לא אמור לחוות את זה, האם זאת האמת? החוויה הזאת לא טובה בשבילי, האם זאת האמת? מה שאני חווה זה דבר רע, האם זאת האמת? כל השליליות, תציפו, הצרה ושאלה האם זאת האמת, אתם לא צריכים בכלל לענות לתשובה. למה? כי אם תישארו עם העבודה ככה, זה בעצם... ריכוז מנטלי עם ישר מנקה, עושה בהירות. וכשהוא מנקה, אולי בכלל לא תשימו לב לתחושה יותר. זהו, עזבתם אותה. וגם בלי לשים לב, זה עובד על מקומות שאתה אפילו לא יודע, ברובדים עמוקים, מנקה. עושה ניקוי, זה וואו, יש אבק, נכנס לבית. אתה ממוקד על לנקות, לא על... כמה אבק יש, לא מאמין, איך זה קרה, למה לא סגרתי את החלונות, ולמה לא סגרתי את הדלתות. וכמה זמן ייקח לי עד שאני אנקה את זה, אתה בינתיים לא מנקה. תפקס על לנקות, אל תתעסק על למה ואיך ואיך, כלום, תנקה. וזאת ה... מי שמבין לנקות, הוא לא מתעסק איך ולמה וכמה ולמה זה קרה. לא מעניין. עכשיו, ככה אתה היית מסביר גם לילד שאתה היית שקם בחמיצות? כאילו גם אחד שהוא לא מעורה בכל מה שאנחנו עושים? אני לא יודע, כי זו שאלה טובה.
אני לא יודע איך הייתי מסביר לילד. כי זה מטריף אותו. אני, שני דברים נדרשים נראה לי לילד. אחד זה שהוא יבין מה קורה לו, ואז בשביל שהוא יבין מה קורה לו, למדתי שידע מעורר לך את היכולת לראות מה קורה בתוכך, נכון? ואז נדרש שיהיה בו גם רצון. ואם הוא מתנגד, אז הדלת שם סגורה, הוא צריך להיות חמוץ ולעבור את מה שעובר עד שהוא אולי הוא יהיה פתוח לרגע להקשיב למשהו. כי אם הוא יתחיל לחקור, או גם איכשהו תנסי לדחוף לו אפילו שאלה, הוא יהיה בתגובה לשאלה, הוא לא ירצה לשאול את השאלה. יגיד, אוף, די, נמאס כבר. גם אם תשאלי את זה בשבילו, הוא יהיה בתגובה. הוא יהיה בתגובה. גם אם הוא מאוד קטן, הוא ישר יגיד, אוף, די כבר, נמאס לי, ישר התודעה היא מושקעת כל כך בחלום, בהזדהות של עצמה, לשמר אותה כקיימת, אז אני, אין לי תשובה לזה. אני, זה כל נואנס, ואני רואה, זה לשתול זרעים, וכשמשהו מוכן, אז זה פתאום הגינה מתחילה כן. לפרוח. אז אני לא יודע, אין לי באמת תשובה. אני יכולה...